תודה לך, ענת. ההשלכות בשטח יהיו מינימליות. אולי אפילו לא ישתנה שום דבר ביום שאחרי. האום בעצרת הכללית לא הוא שמכיר במדינה. מדינה היא ישות שמוכרת על ידי עצמה, על פי הכללים של אמנת מונטווידאו. מה שהאום יכול לעשות זה בעצם להצהיר על ישות מסוימת כמדינה. לדעתי הדבר הזה לא יעלה ולא יוריד מבחינת ההשלכות בשטח, כלומר יום לאחר מכן לא יהיה שינוי מיידי. עם זאת, לגבי החלק השני של שאלתך, אני חוששת שהתסכול שיבוא בקרב בני הדור הצעיר יותר, דווקא בגלל שלא יקרה שום שינוי מיידי בשטח, יכול להביא לידי התפרצות של אלימות. יש כאלה שמדברים על אינתיפאדה שלישית. אני לא חושבת במושגים של מלחמה, אבל אני יודעת שהצבא עורך את עצמו גם למצב של התפרצות, של תסכול, של כעס, של חוסר אונים, אל מול החלטה שהיא בעצם לא עושה יותר מאשר להצהיר על מצב קיים.